הראשונה אל התסלוניקים, הראשונה אל התסלוניקים א'. מאת שאול וסילבנוס ותימותאוס אל קהילת התסלוניקים אשר באלוהים האב ובאדון ישוע המשיח. חסד ושלום לכם מאת האלוהים אבינו והאדון ישוע המשיח. אנו מתמידים להודות לאלוהים על כולכם ומזכירים אתכם בתפילותינו. בזוכרנו תמיד לפני אלוהים אבינו את פועל אמונתכם, את העמל שעמלתם באהבה ואת התמדתכם בתקווה לבוא אדוננו ישוע המשיח. אחים, אהובי אלוהים, אנו יודעים שנבחרתם, שהרי בשורתנו לא באה אליכם רק במילים, אלא גם בגבורה וברוח הקודש ובביטחון רב. דבר שאתם יודעים משנוכחתם כיצד התנהגנו למענכם כאשר היינו ביניכם. ואתם הלכתם בעקבותינו ובעקבות אדוננו וקיבלתם את דבר הבשורה בתוך סבל רב בשמחת רוח הקודש. בכך הייתם למופת לכל המאמינים אשר במקדוניה ואחיה. הן מכם יצא שם הדבר האדון לא רק במקדוניה ואחיה בלבד, אלא בכל מקום נתפרסמה אמונתכם באלוהים, עד כי אין לנו צורך להגיד דבר. שכן הם בעצמם מספרים כיצד קיבלתם אותנו וכיצד פניתם מן האלילים לאלוהים, כדי לעבוד אל חי ואמיתי ולחכות לבנו מן השמיים, אשר הוא הקימו מן המתים, לישוע, המציל אותנו מן הזעם הבא. הראשונה אל התסלוניקים ב'. אחי, הרי אתם יודעים שבואנו עליכם לא היה לשווא. אמנם קודם לכן סבלנו והיינו לבוז בפיליפי, דבר שידוע לכם, אך התחזקנו באלוהינו להגיד לכם את בשורת אלוהים בנסיבות של מאבקים רבים. קריאתנו אליכם אינה נובעת מתוך טעות ולא מתוך מניעים בלתי טהורים, אף איננה ברמייה. אלא כפי שנמצאנו נאמנים בעיני אלוהים להיות מופקדים על הבשורה, בהתאם לכך אנחנו מדברים. לא כמסביעים את רצון בני אדם, אלא את רצון אלוהים הבוחנת לבבנו. הן יודעים אתם שמעולם לא באנו במילות חנופה ולא בתירוצים המכסים על שאיפה לבצע, עד האלוהים. אף לא ביקשנו לנו כבוד מבני אדם, לא מכם ולא מאחרים. הגם שבתור שליחי המשיח היינו רשאים להתכבד. אבל נהגנו בעדינות כשהיינו איתכם, כאישה המטפלת בילדיה. חיבבנו אתכם כל כך, שבחפץ לב ססנו לתת לכם לא רק את בשורת אלוהים, אלא גם את נפשנו, שכן נהייתם אהובים עלינו. אתם זוכרים, אחי, את עמלנו והגיעתנו. עבדנו יומם ולילה כדי שלא להיות למסע על איש מכם בעת שבישרנו לכם את בשורת אלוהים. עדים אתם ועד אלוהים כי בקדושה ובצדק ובלא דופי נהגנו עמכם המאמינים. ויודעים אתם כי כאב אל בניו דיברנו דברי מוסר ועידוד אל כל אחד ואחד מכם. והידונו בכם להתהלך כראוי לפני אלוהים הקורא אתכם למלכותו וכבודו. גם מסיבה נוספת מתמידים אנו להודות לאלוהים. כאשר קיבלתם את דבר אלוהים ששמעתם מאיתנו, קיבלתם אותו לא כדבר בני אדם, אלא כפי שהוא באמת דבר אלוהים, הדבר אשר פועל גם בכם המאמינים. הלא אתם, אחי, הלכתם בעקבות קהילות אלוהים שביהודה השייכות למשיח ישוע. כי גם אתם סבלתם מידי בני עמכם, כמו שגם הם סבלו מידי תושבי יהודה. אלה אשר המיתו גם את האדון ישוע וגם את הנביאים, ואותנו רדפו. אין הם מסביעים את רצון אלוהים ומתנגדים לכל בני אדם, בנסותם למנוע אותנו מהגיד לגויים את הדרך לישוע. בזאת הם ממלאים את שאת חטותיהם בכל עת, ובא עליהם החרון עד תום. אבל אנחנו, אחי, לאחר זמן קצר שהיינו מרוחקים מכם, מרוחקים במראה פנים, אך לא בלב, נחשפנו עד מאוד לראות את פניכם. לפיכך, חפצנו לבוא עליכם,
אני שאול רציתי בזה יותר מפעם אחת, אלא שהשטן מנע בעדינו. כי מתקוותנו ושמחתנו ועטרת תהילתנו לנוכח אדוננו ישוע בבואו, מי אם לא אתם? הרי אתם תפארתנו ושמחתנו. הראשונה אל התסלוניקים, ג' ומאחר שלא יכולנו עוד לסבול זאת, החלטנו להישאר לבדנו באתונה, ושלחנו את תימותאוס אחינו ועמיתנו, המשרת את אלוהים בבשורת המשיח. שלחנו אותו לחזק ולעודד אתכם באמונתכם, כדי שאיש מכם לא ימות בצרות האלה. הלא יודעים אתם שלזאת יועדנו. הן גם כאשר היינו אצלכם, אמרנו לכם מראש שעתידים אנחנו לסבול, מה שאכן קרה וגם ידוע לכם. לכן כאשר לא יכולתי עוד לשאת זאת, שלחתי להיוודע מה מצב אמונתכם, מחשש שמה ניסה אתכם המנסה ועמלנו היה לריק. אבל כעת תימותאוס בא אלינו מכם ובישר לנו טובות על אמונתכם ואהבתכם, וסיפר שאתם זוכרים אותנו לטובה בכל עת ונחשפים לראותנו, כשם שגם אנו נחשפים לראות אתכם. על כן אחי, בכל מצוקתנו וצרתנו התעודדנו בכם בגלל אמונתכם. ואומנם עכשיו חיים אנחנו, אם אתם מחזיקים מעמד באדון. ואילו תודות יכולים אנו לשלם לאלוהים בעדכם על כל השמחה שאנו שמחים בגללכם לפני אלוהינו. יומם ולילה מרבים אנו להתפלל שנראה את פניכם ונשלים את החסר לאמונתכם. יכוון אלוהים אבינו ואדוננו ישוע את דרכנו עליכם, והאדון ירבה ויסגה את האהבה בקרבכם, לאהוב איש את רעהו ואת כל אדם כשם שגם אנחנו אוהבים אתכם. וכך יכונן את לבבכם להיות תמים בקדושה לפני האלוהים אבינו, בבוא אדוננו ישוע עם כל קדושיו. הראשונה אל התסלוניקים, ד' לבסוף אחי, אנו מבקשים מכם באדון ישוע ומפצירים בכם. קיבלתם מאיתנו איך עליכם להתנהג ולמצוא חן בעיני אלוהים. ואומנם כך אתם מתנהגים. אנא, התקדמו עוד יותר. אתם יודעים אילו מצוות נתנו לכם מטעם האדון ישוע. וזהו רצון האלוהים, שתתקדשו, שתתרחקו מן הזנות. שכל אחד מכם ידע לקחת אישה בקדושה ובכבוד. לא בתאוות זימה כדרך הגויים אשר אינם יודעים את אלוהים. ואיש אל יחטא ואל יעשה עוול לאחיו בעניין הזה. כי נוקם אדוני על כל זאת, כפי שכבר אמרנו לכם והזהרנו אתכם. הן אלוהים לא קרא אותנו לטומאה, כי אם לקדושה. על כן הדוחה זאת, לא אדם הוא דוחה, אלא את אלוהים הנותן לכם את רוח קודשו. על דבר אהבת אחים אין צורך לכתוב לכם, שכן אתם בעצמכם למודי אלוהים ויודעים שעליכם לאהוב איש את רעהו. ואומנם אתם נוהגים כך כלפי כל האחים אשר בכל מקדוניה. אבל מבקשים אנו מכם אחי שתשפעו עוד יותר. השתדלו לחיות בהשקט, לעסוק בעניינים שלכם ולעבוד בידיכם אתם כפי שציווינו אתכם. למען תתנהגו כיאות עם אלה אשר בחוץ, ולמען לא יחסר לכם דבר. אחי, אין אנו רוצים שיעלם מכם מה שנוגע לישני עפר, כדי שלא תתעצבו כאחרים אשר אין להם התקווה. אם אמנם מאמינים אנו שישוע מת וקם לתחייה, כך גם את הישנים, באמצעות ישוע, אלוהים יביא יחד איתו. הנה זאת אנו אומרים לכם, על פי דבר האדון. אנחנו החיים אשר נשאר עד בו האדון, לא נקדים את המתים, שכן האדון עצמו ירד מן השמיים בקריאה של פקודה, בקול שר המלאכים ובשופר אלוהים, והמתים השייכים למשיח יקומו ראשונה. אחרי כן אנחנו הנשארים בחיים, נלקח יחד איתם בעננים, לפגוש את האדון באוויר, וכך נהיה תמיד עם האדון. על כן,
עודדו זה את זה בדברים האלה. הראשונה אל התסלוניקים, היי. ועל דבר העיתים והזמנים, אחי, אין צורך לכתוב לכם. הרי אתם יודעים היטב שיום אדוני יבוא כגנב בלילה. כאשר יאמרו הבריות שלום וביטחון, אז יבוא עליהם שבר פתאום, כצירי לידה על אישה הרע, ולא יוכלו להימלט. אבל אתם, אחי, אינכם בחושך באופן שיפתיע אתכם היום כגנב. אתם כולכם בני האור ובני היום, לא בני הלילה אנחנו, ולא בני החושך. לכן, אל ננישן כאחרים, אלא נהיה ערים ומפוקחים. הן הישנים, ישנים בלילה, והמשתקרים, משתקרים בלילה. אבל אנו, אשר בני היום אנחנו, נהיינה מפוקחים. נלבש את שריון האמונה והאהבה, ונחבוש ככובע את תקוות הישועה. כי אלוהים לא יעדנו לזעם, אלא לנחול ישועה על ידי אדוננו ישוע המשיח, אשר מת בעדנו למען נחיה יחד איתו, בין שאנו ערים, בין שאנו ישנים. על כן עודדו זה את זה, ובנו איש את אחיו, כפי שאתם גם עושים. אנו מבקשים מכם, אחי, להכיר באנשים העמלים בקרבכם, המנהיגים אתכם באדון ומוכיחים אתכם. הוקירו אותם ברוב האהבה בעבור עבודתם. היו בשלום איש עם רעהו. אחי, אנו מבקשים מכם, הוכיחו את ההולכים בתל, עודדו את הנכאים, תמחו בחלשים. היו סבלניים כלפי כל אדם. היזהרו שלא יגמול איש לאיש רעה תחת רעה. בכל עת חיתרו להיטיב איש עם רעהו וגם עם כל אדם. שמחו תמיד, התמידו להתפלל. הודו על כל דבר, כי זהו רצון אלוהים לגביכם במשיח ישוע. אל תחבו את הרוח, אל תזלזלו בנבואות. בחנו כל דבר והחזיקו בטוב. התרחקו מן הרע על כל צורותיו. יקדש אתכם אלוהי השלום קדושה שלמה, ותשמר שלמות רוחכם ונפשכם וגופכם, להיות בלי דופי בבוא אדוננו ישוע המשיח. נאמן הוא הקורא אתכם, אשר גם יעשה זאת. אחי, התפללו בעדנו, דרשו בשלום כל האחים בנשיקה קדושה. אני משביע אתכם באדון, שתיקרא האיגרת הזאת באוזני כל האחים. חסד אדוננו ישוע המשיח עמכם. השנייה אל התסלוניקים. השנייה אל התסלוניקים, א'. מאת שאול וסילבנוס ותימותאוס אל קהילת התסלוניקים אשר באלוהים אבינו ובאדון ישוע המשיח. חסד ושלום לכם מאת האלוהים אבינו והאדון ישוע המשיח. אחי, חייבים אנחנו להודות עליכם לאלוהים בכל עת, וראוי הדבר, משום שאמונתכם גדלה ביתר סט, ואהבת איש את רעהו מתגברת אצל כולכם. לפיכך, אנחנו עצמנו מתגאים בכם בקהילות אלוהים, על אמונתכם וסבלנותכם, בכל הרדיפות והצרות העוברות עליכם, אשר עוד הן למשפטו הצודק של אלוהים, שתמצאו ראויים למלכות האלוהים, אשר בעבורה אתם גם סובלים. הלא מן הצדק הוא בעיני אלוהים, לגמול צרה לרודפיכם, ולתת לכם, הנרדפים, רווחה יחד עמנו. כאשר יתגלה האדון ישוע מן השמיים עם מלאכי עוזו באש להבה, להשיב נקם לאלה שאינם יודעים את האלוהים, ולאלה שאינם נשמעים לבשורת אדוננו ישוע. הללו יוטל עליהם עונש של אבדון עולם מלפני האדון ומהדר עוזו. כשיבוא ביום ההוא להיכבד בקדושיו ולהיות נערץ בין כל המאמינים, והרי אתם האמנתם לעדותינו. לכך אנו גם מתפללים בעדכם בכל עת, שאלוהינו יעשה אתכם ראויים לקריאתו, ובגבורתו ימלא כל שאיפה טובה וישלים כל מעשה אמונה. למען יכובד שם אדוננו ישוע בכם, ואתם תכובדו בו,
כפי חסד אלוהינו והאדון ישוע המשיח. השנייה אל התסלוניקים ב' אשר לבוא אדוננו ישוע המשיח ואסיפתנו אליו, אנו מבקשים מכם, אחי, אל תמהרו לאבד את השתונותיכם ואל תבהלו, לא בגלל איזו התבטאות של רוח, לא בגלל איזה דיבור, ולא בגלל איזו איגרת אשר כביכול נשלחה מאיתנו, כאילו הגיע יום אדוני. אל יתאה אתכם איש באיזה אופן שהוא, שכן לא יגיע אם לא תהיה בראשונה העזיבה ויתגלה איש הרשע בן האבדון, המתקומם ומרומם עצמו על כל הנקרא אלוה או קודש, עד כי ישב בהיכל האלוהים בהצהירו על עצמו שהוא אלוהים. האם אינכם זוכרים כי עוד בהיותי אצלכם אמרתי לכם את הדברים האלה? אתם יודעים מה מעכב אותו כעת כדי שיתגלה בעיתו. הן סוד הרשע כבר פועל, רק שכעת המעכב נמצא עד שיוצא, ואז יתגלה הרשע אשר האדון ימית אותו ברוח פיו ויחלהו בהופעת בואו את הרשע, אשר בואו הוא בהתאם לפעולת השטן, מלווה בכל גבורה, באותות ובמופתי שקר, ובכל תרמית רשע המיועדים לבני האבדון, וזאת מפני שלא קיבלו את אהבת האמת אשר יכלו להיוושע בה. על כן אלוהים שולח להם מדוחים להטעותם להאמין לשקר. למען ידונו כל אשר לא האמינו לאמת, אלא חפצו בעוולה. חייבים אנו להודות לאלוהים עליכם בכל עת, אחי אהובי האדון, כי מראשית בחר בכם אלוהים לישועה בקידוש על ידי הרוח ובאמונה באמת. ובאמצעות בשורתנו, אף קרא אתכם לנחלה בתפארתו של אדוננו ישוע המשיח. לפיכך, אחי, עמדו עמידה איתנה והחזיקו במסורות שלומדתם, הן על ידי דברים שאמרנו והן על ידי איגרת שכתבנו. והוא, אדוננו ישוע המשיח ואלוהים אבינו, אשר אהב אותנו ובחסדו נתן לנו נחמת עולם ותקווה טובה. הוא ינחם את לבבכם ויכונן אתכם בכל דיבור או מעשה טוב. השנייה אל התסלוניקים ג' סוף דבר אחי, התפללו בעדינו שדבר האדון יופץ מהר ויכובד כמו אצלכם, ושננצל מאנשים רעים ורשעים, שהרי לא לכל בני אדם האמונה. אבל נאמן האדון, והוא יחזק אתכם וישמור אתכם מן הרע. אנחנו בטוחים באדון בנוגע עליכם, שאתם עושים ואף תוסיפו לעשות את מה שציווים. יכונן האדון את לבבכם לאהבת אלוהים ולסבלנות המשיח. אנו מצווים אתכם, אחים, בשם האדון ישוע המשיח, להיבדל מכל אח שהולך בטל ואיננו מתנהג לפי המסורות שקיבלתם מאיתנו. הרי אתם יודעים שמן הראוי להתנהג כמונו, שכן לא הולכי בטל היינו בתוככם. גם לא אכלנו לחם חינם מדי איש, אלא בעמל ויגע עבדנו יומם ולילה, כדי שלא נהיה למסע על איש מכם. לא שאין לנו זכות לכך, אלא כדי שאנחנו נהיה לכם למופת ותתנהגו כמונו. הן גם כאשר היינו אצלכם, זאת ציווינו אתכם. מי שאינו רוצה לעבוד, גם אל יוכל. כי שמענו שיש הולכי בטל ביניכם, שאינם עובדים כלל, אלא מתעסקים בהבלים. אנחנו מצווים על אותם האנשים ודורשים מהם בשם האדון ישוע המשיח, שיעבדו בנחת ויוכלו את לחמם שלהם. ואתם, אחי, אל ירפו ידיכם בעשיית הטוב. אם מישהו לא יציית לדברים שכתבנו באיגרת, ציינו לכם את האיש הזה, ואל תתערבו עמו למען יבוש. אבל אל תחשבוהו לאויב, אלא הוכיחו אותו כאח, ואדון השלום ייתן לכם את השלום תמיד ובכל מקום, האדון עם כולכם. פריסת שלום במו כתב ידי, אני שאול. זהו הסימן בכל אגרותיי, כך אני כותב. חסד אדוננו ישוע המשיח עם כולכם. אמן.